טוב, רבותיי, אנחנו לומדים פה תנ"ך, נבואות שצורכו לדורות, ואנחנו בספר יהושע, ואנחנו נותנים גז. בפעם שעברה דיברנו על הגבעונים, אתם זוכרים? דיברנו על הגבעונים, סיימנו את השיעור בדקדוק בדברי רש"י, מה שרש"י אומר, ויושבי גבעון שמעו בפרק ט', שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולעי, ויעשו גם הם הבעורמה. אז שאלנו מי זה הגם הזה, רש"י אומר, זורק אותנו למעשה שמעון ולוי, ואז בעצם ביארנו את הדבר הזה, נכון, שהיה כאן בעצם איזה חשבון פתוח עם שמעון ולוי, אנשי שכם, שהם חיוויים בעצם, שכם בן חמור הוא נשיא החיווי, אז שכם בן חמור, כבר אמר את זה הרמב"ן ועוד, ודאי חייב מיתה הוא וכל אשר לא, על חטיפתה של דינה ועל העינוי שלה, אבל, מה שמין אנשי שכם הפשוטים, שסיפרו להם סיפור והם האמינו. שהם יחזרו בתשובה, ימולו, אז זה. אז יכול להיות שזו הייתה הוראה שעה, שעה צריך לפגוע בהם, אבל החשבון כאן נשאר פתוח, ומכיוון שהחשבון נשאר כאן פתוח במובן הזה, אז הם קיבלו איזו הזדמנות שנייה כזאת, שהתרמית היחסית די מגושמת שלהם, שהיה די קל לגלות אותה, בני ישראל נפלו בפח הזה, כי בעצם יש כאן חשבון קודם פתוח, בסדר? עכשיו, בשבוע שעבר, לא יודע אם ענינו על השאלה, למה הפרק כתוב בצורה הזאת. כלומר, אנחנו ראינו בשבוע שעבר שהפרק הזה בעצם היו בו לפחות שלושה צירים, נקרא לזה כך. היה את הציר שהגבעונים פתחו בצורה ישירה מול בני ישראל, אכלו מצידם וכו'. היה את הציר שהם פתחו מול נשיא העדה, שם הייתה שבועה. והיה את הציר שפתחו מול יהושע, שיהושע היה מאוד זהיר ומאוד זה, ורק קראת להם ברית לאחיותם. כאילו סוג כאילו איזה עמדת המתנה. ונכון, ראינו בעצם ש... אז השאלה למה הפרק נכתב בצורה כזאת מעורבבת, אני חושב שהתשובה לזה היא, דבר שהוא חשוב שנכיר אותו, שהתנ"ך הוא כתוב הרבה פעמים בצורה חינוכית. כלומר, הוא לא חייב לתאר את האירועים כמות שהם היו. זה לא ספר היסטוריה. הוא רוצה לתאר את האירועים באופן שבו אנחנו נבין את המשמעות הפנימית שלהם. ולכן, לעתים, חלק מן האירועים יוקדמו, חלק יואחרו כדי לצרוב בנו את הרושם הנכון. לפעמים גם אירועים יתוארו בצורה חדה יותר, נקרא לזה כך, כדי שנבין שנעשה כאן מעשה חמור. אז גם פה, יהושע כתב את ספרו, והוא כותב את זה בצורה שנבין שהוא לא בורח מהאחריות. הוא אומר, כל מה שקרה, קרה, אני אחראי על הכל פה. אפילו שאלה עקפו אותי ואלה לא שאלו אותי, אתה קורא את זה, זה נראה לך שיהושע כאן היה מפקד על כל האירוע, כי יהושע לא בורח מהאחריות, ומיד תראו שבפרק י' האחריות שיהושע לוקח עוד יותר גדלה. פרק י' ויהי כי שמוע אדוני צדק מלך ירושלים, כי לחד יהושע את העי והחרימה, כאשר עשה ליריחו למלכה, כן עשה לעי ולמלכה, וכי השלימו יושבי גבעון את ישראל והיו בקרבם, ויראו מאוד, כי עיר גדולה גבעון, כאחת ערי הממלכה, וכי היא גדולה מן העי, וכל אנשי הגיבורים. כן, אז מתברר שגבעון הייתה עיר מרכזית מאוד. וישלח אדוני צדק מלך ירושלים אל הוהם, מלך חברון, ואל פיראה מלך ירמות, ואל יפיע מלך לכיש, ואל דביר מלך עגלון למור, עלו אליי ועזרוני ונקה את גבעון, כי השלימה את יהושע ואת בני ישראל. כן, מה שנקרא, בוא נהרוג את הרעיון הזה כשהוא עוד קטן, זה יכול לתת רעיונות לעוד ערים להיכנע לפני בני ישראל, בואו נצא ליד למתקפה וכו'. ויאספו, ויעלו חמשת מלכי האמורים, מלך ירושלים, מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, מלך עגלון, הם וכל מחניהם, ויחנו על גבעון, וילחמו עליה. וישלחו אנשי גבעון אל יהושע אל המחנה הגלגל לאמור, אל תרף ידיך מעבדיך, עלה אלינו מהרה, והושיע לנו ועוזרנו, כי נקבצו אלינו כל מלכי האמורי, יושבי ההר. ויעל יהושע מן הגלגל, הוא וכל עם המלחמה עמו, וכל גיבורי החיל. רבותיי, אנחנו קוראים את הפסוקים ולא מאמינים. לא מאמינים! לא מאמינים, אבל בלכאורה אפשר היה לחשוב בדיוק הפוך. הנה, נפטרה הבעיה. הגבעונים הרמאים, שבאו וכרתו ברית בתרמית, אז אנחנו נשבענו שאנחנו לא ניגע בהם, נכון? בסדר, אנחנו לא ניגע בהם, אבל הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים, אנחנו לא ניגע בהם, אבל עכשיו אחרים יעשו את הבעיה.
אז עכשיו הם עוד פונים ליהושע, בוא, מהר, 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 מה, תעזור לנו, ותושיע אותנו מאיזה קרב, זה מה זה העסק שלי? אני, יהושע יכול להגיד, אני הבטחתי לא להרוג אתכם, אני מקיים את זה, אבל לא הבטחתי להגן עליכם, לא הבטחתי ל... אם הכל יהיה בסדר, אני אתן... כן, אם זה... רואים שזה לא כך. רואים שרמת הברית שיהושע מרגיש מחויב אליה היא כל כך גבוהה, שהוא גם יוצא למלחמה להגן עליהם. אנחנו הבטחנו, כתוב, נכון, יהושע קראת את הברית לחיותם. ברית לחיותם. עוד פעם, ברית לחיותם זה לא ברית לצאת עבורם למלחמה. אפשר גם להגיד שיש כאן שילוב של אינטרסים. בכל מקרה, יהושע צריך להילחם בעמים האלו. אז למרות שכאן זה קצת נכפה עליו בזמן לא נוח, אבל שוב פעם אנחנו רואים כמה דרמטית היא השבועה. ברגע שנשבעו, יכול להיות אפילו נדנות של חילול השם, יהושע לא לוקח סיכון ויוצא לעזור לאנשי גבעון. למרות שיכול היה לו כאן חתיכת הזדמנות להתחמק. תגיד, זהו, אני, זה לא בעיה שלי, נפטרה בעיה, אתם, הם בהם זה נקרא, הם יארגו אותם, אני יכול... לא, כדי שלא יהיה כאן איזה נדנות של חילול השם, יהושע עולה ויוצא למלחמה. האם הוא צדק או לא צדק? איך נדע? מה? אפשרות אחת, זה אם זה יצליח. אפשרות שנייה, אם תהיה כאן גם איזה מעורבות אלוקית מיוחדת. וזה מה שקורה. בואו נראה. מה? לא, אתה יכול להגיד שהוא לא רק שקראת איתם ברית, עכשיו שגם דואגים לחלץ אותך מהברית המיותר, אתה עוד מתערב ועוזר להם. תן להם למות! לגבעונים, יחד עם כל הזה. טוב, בוא נמשיך. לא בטוח. יכול להיות שהם, אתה יודע, זה להפך, זה פותר לו בעיה. אנשי גבעון יהרגו, ואחרי זה הוא יוכל להרוג את ה... הוא הרי לא סומך עליהם. ויאמר אדוני אל יהושע, אל תירא מהם, כי בידך נתתים לא יעמוד איש מהם בפניך. ויבוא עליהם יהושע פתאום, כל הלילה עלה מן הגלגל, ויהומם אדוני לפני ישראל, ויקם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויקם עד עזקה ועד מקדה. ויהי בנוסם מפני ישראל, הם במורד בית חורון, ואדוני השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים עד עזקה וימותו, רבים אשר מתו באבני הברד, מאשר הרגו בני ישראל בחרב. אז ידבר יהושע לאדוני. ביום תת אדוני את האמורי לפני בני ישראל, ויאמר לעיני ישראל, שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, הלוא היא כתובה על ספר הישר, ויעמוד השמש בחצי השמיים, ולא עץ לבוא כיום תמים. ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו, לשמוע אדוני בכל איש, כי אדוני נלחם לישראל. טוב, רבותיי, מה אנחנו פה קוראים? דרמה גדולה מאוד. בואו ננסה בכל אופן להבין מה כתוב כאן. יהושע עולה מן הגלגל, ובלילה, הוא בעצם תוקף את אנשי חמשת המלאכים שהתמקמו באזור גבעון. התוכנית המבצעית, תראו, אני אגיד לכם, אנחנו, לכל אורך הלימוד שאנחנו תמיד נשתדל לצמצם את הניסים ולקרב אותם כמה שיותר אל הטבע. אז תכף נראה, נעשה את זה כאן. אבל הוא בעצם תוקף אותם לכאורה עם שחר. הוא מגיע, אתם איתי, כן, במפה, הוא עולה מהגלגל, עולה מהגלגל, זה בעצם עולה, נגיד, מאזור יריחו, עולה את כל העלייה של מעלה אדומים, ירושלים מגיע לפנות בוקר לאזור גבעון, השמש בגב שלו ובעיניים של האויב, אז זה בעצם מסונברים. שם הוא תוקף. מפתיע אותם, המערך, ההגנה שלהם, של האויב, מתמוטט, ומתחילים מנוסה. ויהושע רודף אחריהם, נכון? מה? לא, בלילה הוא עשה את הטיפוס ותחילת ההתקפה לפנות בוקר, מתקפה עם שחר. בסדר? עכשיו הם מתחילים לקרוס ולברוח, הוא מתחיל לדוף אחריהם. כן? מקם עד עזקה ועד מקדה. אפשר להגיע ממבוא חורון לעזקה, זה לא, זה קילומטרים שאפשר לעשות אותם ביום אחד וכו'. וימותו. ויקם עד עזקה ועד מקדה. ואז מופיעים שני ניסים. רבותיי, מעולם לא היו ניסים כל כך מיותרים כמו הניסים הללו. נכון? אנחנו קראנו בשבת על נס שהיה נצרך. עם ישראל ברחו מן המצרים, המצרים מאחור, והים מלפנים, אין להם לאן ללכת, היונה, יש לה נץ מאחוריה ונחש לפניה, הקדוש ברוך הוא בקע להם את הים. נס שנצרך. אבל פה הנס הזה מיותר. נכון? הם כבר מנצחים. כתוב.
וינוסו, והיא בנוסה מפני ישראל, הם במורד בית חורון, אה, הקדוש ברוך הוא משליך, אבנים גדולות. זה כבר, נכון? אתם מכירים את הבדיחות, יש בדיחה, אחד מנסה לתפוס זית שעה שלמה, פתאום בא אחד, נועץ ומצליח. הוא אומר, טוב, אחרי שהייבתי אותו שעה שלמה, אז אתה הצלחת על המכה הראשון. כבר עשו את העבודה, עם ישראל. עכשיו הקדוש ברוך הוא זורק אבנים, נכון? ואז מופיע עוד נס, ורבותיי, הנס שמופיע כאן, השני, לכאורה, הוא הנס הגדול ביותר האפשרי. והגדול ביותר בתנ"ך, הגדול ביותר בהיסטוריה, כי אם אתה מעמיד את השמש, מבחינה פיזיקלית, עשית אחד משני דברים, או שעצרת את סיבוב כדור הארץ, או שעצרת את סיבוב כדור הארץ סביב השמש, כן? או ש... ואתם יודעים שהכל הרי, אם אתה ברגע שאתה עוצר את סיבוב כדור הארץ, אז... אה? אז זה בעצם אומר, הסיבה שכדור הארץ לא נשאב אל השמש, הרי השמש יש לה מסה עצומה, וכל דבר שיש לו מסה יש לו כוח כבידה, למה כדור הארץ לא נשאב אל השמש? כוח הגרביטציה, בגלל כוח הצנטריפוגה, כוח הסיבוב, גם של כדור הארץ בעצמו, שנע במהירות של... לא, לא. ההיקף של כדור הארץ זה 48,000 קילומטר. כן, וסביב עצמו, 1,500 בשעה, משהו כזה, נכון? 40, 2,000 בערך, 2,000 כמש. אנחנו לא מרגישים את זה, כי הכל זז יחד איתנו, אבל... אז ברגע שאתה עוצר את זה, זה לכאורה כל הכוח הצנטריפוגי שמאזן בדיוק. נכון, הקדוש ברוך הוא, אשר בדברו מעריב ערבים, פותח שערים בתבונה, מסדר את הכוכבים, הכל מסודר, הכל הלחות. שישה קבועים מתמטיים מחזיקים את כל האירוע הזה, הכל אמור להתכווץ אחד לשני ו... שמש הגיבונדו. מה? מה זאת אומרת? נו? זה היה תיקון כביכול. תיקון למה? תיקון השמש, לכל המחזריות. לא צריכתי להבין. מה תיקון? איך אתה מתקן? הקדוש ברוך הוא ברא את זה בששת ימי בראשית מסודר. אתה אומר רש"י שמביא אצלנו בפרשה, שרש"י מביא מדרש, הבנתי. אנחנו עוסקים בפשט. אז... אצלנו בפרשה כתוב, ויהי ידיו אמונה עד בו השמש. רש"י מביא מדרש הוא, אבל לכאורה לא צריך. כל פנים, אז מה תכלית הנס הזאת? הרי אמרנו שאנחנו בגמילה מניסים בכלל. אנחנו נגמלים, זהו, ארץ ישראל. נגמלים מההתמכרות שנקראת ניסים. אז באמת, יש פה דבר נפלא. בשני הניסים הללו. חשוב מאוד להבין אותם. בסדר? חשוב מאוד להבין אותם. למה הם מופיעים? בסדר? הם מופיעים בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, בדרך כלל, הנס בא לפתור בעיה שהטבע לא מצליח. כלומר, הטבע חסר עונים, מגיע הנס, שובר את הבוקע את הים, פותר את הבעיה. הוקוס פוקוס כזה. פה, זה הפוך. פה הנס בא בשירות הטבע. כלומר, כדי לאפשר לטבע למלא את יעודו בצורה מלאה, אומר הנס, אני אעזור לך. אני לא בא במקומך, אני בא לעזרתך. שנאמר, אז ידבר יהושע על אדוני ביום תת אדוני את אמרי לפניו וכולי, שמש בגבעון דום והריח בעמק הילון, בשביל מה? מה התכלית של הנס הזה? וידום השמש והריח עמד עד יקום גוי אויביו. כלומר, התכלית היא של הנס זה לגמור את הנקמה. כמו תאורה, יהושע כבר ניצח, היה פה ניצחון גדול, הם נסים, אבל הוא צריך עוד כמה שעות אור כדי לגמור את הגמר כיבוש, את הנקמה. אז הוא לזה מזמין את הנס. הנס לא בא לפתור בעיה שאתה לא יכול, אני יכול, הטבע, בארץ ישראל אפשר. הנס בא לעזור לנו להשיג הישגים יותר טובים תוך כדי מלחמה. זה לא שיהושע הפסיק להילחם, אומר, אני צריך נס כדי מה? כדי לגמור את המלחמה, כדי להמשיך עד יקום גוי אויביו, בסדר? גם פה, וגם האבנים שיורדות עליהם במורד בית חורון, זה קורה אחרי שיהושע כבר מנצח אותם. אז מה תכלית האבנים הללו? זה תוספת הרתעה, תוספת זה. יש כאלה, נדמה לי, הלב אהרון אומר שזה כאילו דבר והיפוכו. הקדוש ברוך הוא מתערב, וזורק אבנים, יהושע אומר, לא, סליחה, לא בשמיים, מה קורה? מה אתה מתערב? מה זה צריך להיות? הלו, סליחה, אני מבקש, תחזיר לי את השעות שלקחת לי עם כל האבנים האלה, הפרעת לי בכיבוש, אני מבקש עוד שעות לגמור את הכיבוש בעצמי.
זה כאילו דבר והיפוכו, הקדוש ברוך הוא רוצה גם להצטרף לחגיגה, ויושב אומר לו, סליחה, אתה תן לנו מצווה, תן לעשות את המצווה, מה זה ההתערבויות האלו? עכשיו אני מבקש להחזיר לי את השעתיים שעיכבת אותי בגלל כל האבנים האלה, שאני לא יכול לרדוף אחריהם, תחזיר לי את השעתיים האלה, שאני אוכל לגמור את הכיבוש, השיב לי את זה, הקדוש ברוך הוא שומע בקולו, עד יקום גוי אויביו. אבל מה יהיה על הרושם הנפשי? הרי אמרנו שתהליך ההתבגרות של עם ישראל, כולל בתוכו את הגמילה מעולם הניסים. ניסים, זה משתק אותך, ניסים, אתה לא יכול לקחת אחריות, אז מביאים לך את האוכל עם הכפית וכל זה, די, ארץ ישראל אין ניסים. תכף נראה שיש ניסים, מהסוג הזה. אבל ארץ ישראל קוראת לנו ללקיחת אחריות. אז עכשיו לכאורה הכל נהרס, תשימו לב, הנס של שמש בגבעון דום והריח בעמק איילון, מצד אחד אמרנו שהוא הנס הכי גדול, ההיסטוריה אולי. מצד שני, בחוויה של מי שהנס הזה קורה לו. מי שעמד לפני ים סוף וראה את הים נעמד, גלים ככה והמים נעמדים, הוא לא ישכח את זה בחיים. הוא לא ישכח את זה בחיים, זה חוויה בלתי רגילה, נכון? טלטלה עצומה, נפשית, יוצא אחרי זה שירה. מי שנלחם עם יהושע, ויהושע אומר, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, אז מה הוא ראה? כלום הוא לא ראה. הוא לא ראה כלום. זה לא שהשמש שקעה ויהושע החזיר אותה. השמש, אתה יודע, זה כמו השפעים שחזרים אותם, וואלה, מה קורה? הזמן לא זז, מה קורה? מה? כמו בשמירות, בצבא. אתה אומר, שמע, לא זז הזמן, לא זז, לא מתקדם, מה קורה? לא היה פה איזה דרמה. אנחנו יודעים שיהושע העמיד את השמש וכל זה, אבל החוויה של הלוחם הייתה שהוא קיבל עוד כמה שעות אור. כאילו, חז"ל אומרים שזה היה בג' תמוז. ג' תמוז. אז כאילו, ג' תמוז עדיין לא היה מארוך בשנה. עוד קצת אחריו. אתה לא, ברמת החוויה הנפשית, אין פה איזה חוויה שמפרקת לך את הטבע. כלומר, יש כאן נס שהתחפש לטבע משוכלל. טבע ארוך. טבע, זה, אתה כאילו יכול להפיק מהיום הרבה יותר ממה שרצית, ואם תרצו, מוריי ורבותיי, אנחנו עכשיו ערב ט"ו בשבט, זה הסוד של ארץ ישראל. ארץ ישראל היא טבע מבורך ברמות כאלו, שבשלב מסוים אתה אומר, אוקיי, זה כבר אי אפשר להגדיר את זה בתור טבע. זה כבר לא יכול להיות. כלומר, הברכה היא כל כך מרובה, כל כך משופעת, זה לא נס, לא ירד לך פה משהו מן מהשמיים. אבל עוד תופעה, ועוד תופעה, ועוד תופעה, ועוד תופעה, וזה לא הגיוני, וזה כמויות, ופה, כשאתה אומר, כשאתה מחבר את הכל, אז אתה אומר, הקדוש ברוך הוא נכנס כאן בתוך כלי הטבע להרחיב אותם עד הקצה הבלתי אפשרי. ואני ברשותכם רוצה לתת את הדבר הזה כמה וכמה דוגמאות, אבל אפשר לתת לזה אין סוף דוגמאות. אין סוף דוגמאות. מה הסיכוי שמול חופי מדינת ישראל, שהם בסך הכל 220 קילומטר חוף, אין לנו הרבה חוף במדינה הזאת, יש לנו 220 קילומטר מעזה עד ראש הנקרה, כן? התגלו ארבעה מאגרי גז, שאחד מהם הוא הגדול מסוגו בעולם, הלוא הם התטיס, תמר, קריש ולוויתן, ויש עוד בדרך. בסך הכל 220 קילומטר חוף, שאחד או שניים מהם מתגלים בדיוק על הגבול של המים הכלכליים של ישראל, עוד קצת קדימה זה כבר היה שייך למי שמצא אותו. הסיכוי. כן, כמויות הפירות שמיוצרים כאן לטון, האיכות שלהם, הטעם שלהם, היכולת, זה, כן, ההמצאות החקלאיות, הטפטפות, הזה, הזה, כל דבר שאתה נוגע בו, יש בו ברכה בלתי רגילה, היא לא מעל הטבע, אבל כשאתה עובר דבר אחד, אתם יודעים שלדוגמה, כיפת ברזל, אבל לא רק כיפת ברזל, עוד, גם תילחץ, שלוש ועוד. אבל כיפת ברזל, כשהאמריקאים הסכימו לממן אותה, הם העריכו את זמן הפיתוח שלה בעשר שנים. כי כיפת ברזל, יש בצד שהוא יותר מורכב אפילו מחץ שלוש. כי חץ, טילים בליסטיים, זה אף בחלל, יש לך זמן, חסית, שמכה מתפוס אותו ושגר טיל. כיפת ברזל צריכה לתפוס איזה קסם, אפן, שעד שהוא טס הוא כבר יורד. נכון? זה משהו כזה גם די, גם פרימיטיבי חסית וגם מהיר. אז האמריקאים העריכו זמן הפיתוח בעשר שנים, תוך ארבע שנים זה היה מבצעי. קצב לא יאומן. לא יאומן. כל מיני דברים שאתה אומר, שמע, זה לא יכול להיות, זה קורה... באמת, אני אתן לכם עוד איזה... יש ספר מצוין שאני ממליץ עליו, שנקרא ישראל סיפור הצלחה, של אדם רויטר ונוגה קינן, שני כלכלנים, פשוט עוברים תופעה אחרי תופעה, ומסבירים כמה התופעה... בסוף זה מתכנס, אבל אתה אומר, שמע, איך זה יכול להיות? זה וזה וזה, ואתה מצרף את הכל ביחד. כן.
כן, כן, יד השם מברך. מובילה לרעיונות, מובילה לכל מיני דברים. מדינת ישראל היא סטארט-אפ ניישן, כן, אומרים, אנחנו, יש פה הרבה סטארט-אפ, ופה ושם, וכל חברה רצינית יש לה כאן מופ, מרכז ופיתוח, חקר ופיתוח, וכל זה, נכון? אוקיי, באמת, כל הכבוד למדינת ישראל. אבל צריך לדעת שזה, אם הייתי אומר ככה, כל כלכלת ההייטק בכלל באה לעולם בשביל עם ישראל. כי עד ההייטק, ממה היה מורכב חוסן כלכלי של איזה מדינה? הוא היה מורכב משלושה דברים. אוצרות טבע, דלק, פחם. על רוסיה אומרים שזה לא מדינה עם אוצרות טבע, זה תחנת דלק עם מדינה. זה כאילו ה... כן, זה שלהם. אז זה... או כוח עבודה אינסופי וזול, כמו סין, כמו גם כן רוסיה. אחד על זה הדרך. או איזה יכולות מדעיות בלתי רגילות שמביאות פיתוחים, כמו ארצות הברית וכו' וכו'. ישראל לא היה לה... אין לה אוצרות טבע, אין לה אינסוף בני אדם, ופיתוחים מדעיים. ככה. אבל פתאום פורצת לעולם איזה כלכלה שנקראת הייטק, שאתה לא צריך כלום. אתה צריך מוח ויצירתיות ורעיונות, ולהתחיל... לא צריך שום משאב חוץ מן המשאב האנושי. של תעוזה ורצון להסתכל על דברים בצורה שונה ולפתח אותם. זה כאילו כלכלה שנתפרה למידות של מדינת ישראל. כאילו מישהו אמר, איך אני יכול להפוך את מדינת ישראל לעשירה ולמובילה בעולם? הנה, אני אמציא כאותי כלכלה. טוב, גם כשמומצאת כלכלה כזאת, אתה צריך להגיע אליה מוכן. יכול להיות שיש שורות כזאת, אבל אתה לא שם. אז רק שתדעו, תכירו את הנתון החשוב הזה. בשנת 87, בוטל פה פרויקט הלוי. היה פה מטוס קרב שניסו, פיתחו, כבר הוא טס באוויר, ובגלל שיקולים כאלה ואחרים, כלכליים, חלק אסטרטגיים, האמריקאים התנגדו לזה, הפרויקט הזה בוטל, 5,000 מהנדסים שלחו הביתה, מתעשייה אווירית. אז זה 5,000 מהנדסים ירדו מהארץ וכו', זה דבר אחד. דבר שני, בשנת 90-91 התחילה פה עלייה מרוסיה. מגיע לכאן כוח אדם טכנולוגי מוכשר. מישהו פעם, שמעתי פעם איזו הרצאה מאיזה בכיר משרד האוצר, שהוא תרגם את העלויות, כאילו כמה השכלה קיבלנו בחינם, כמה היה עולה לנו להכשיר את כל המהנדסים והרופאים שקיבלנו אותם מוכנים. אז זה מגיע, וב-91-2 גם פורצת מהפכת, מתחילה הייטק, מתחילה אינטרנט, מתחילה מיילים, מתחיל פה, ואז מדינת ישראל נמצאת במצב שיש לה 5,000 מהנדסים רעבים, עם עוד כוח אדם טכנולוגי שמחפש עבודה, כשנפתח, כאילו אנחנו על קו הזינוק בצורה המיטבית, האדם הראשון שפתח פה חברת סטארט-אפ, זה היה, אני לא זוכר את השם שלו כרגע, אבל זה היה המהנדס הראשי של הלוי, שבעצם פוטר, הוא פתח פה את חברת הסטארט-אפ הראשונה. ומשם זה התגלגל, והיום זה הקטר של המשק, וכן על זה הדרך, וכו' וכו'. אז אתה צריך, אז מה זה? זה טבע, זה נס, זה ברור שזה טבע, אף אחד פה לא זה, אבל זה כל כך הרבה דברים שיקרו. ואגב, מה קרה? לתעשייה האווירית, ביטלו את הלוי, אז התעשייה האווירית אמרה, אוקיי, אנחנו הבנו את הקטע, לא כדאי להתעסק עם האריה בשטח של האריה. מתעסק רב, זה האמריקאים מפתחים, אל תיכנס להם לזה. בוא נלך על דבר שהאמריקאים לא מפתחים אותו, שזה טילים נגד טילים. החץ. זה גם טכנולוגיה הרבה יותר מורכבת ומסובכת, זה גם, בקיצור, בסוף מטוסים הם ימשיכו לייצר, אנחנו נעשה את ההלבשה, והם הלכו לכיוון של טילים שהוא היום הרבה יותר רלוונטי, כי גם עם כל המטוסים ללא טייס, וכן לגדר. כל הדברים האלו, אתה רואה איך מדינת ישראל זוכה להצלחה בתוך הטבע, אבל אתה בסוף מסתכל ומצרף תופעה לתופעה, אתה אומר, שמע, זה לא יכול להיות. כלומר, הנס הוא בשירות הטבע, ולא להפך. זה פשר הגמילה מניסים בספר יהושע. רגע, אומר לנו יהושע, אל תמהרו להיפרד מן הניסים. הם פשוט מחליפים צורה, והם עכשיו התלבשו בתוך הטבע, בתוך הכלים שאנחנו נכין, אבל רמת ההצלחה, רמת הסגסוג, רמת התוצאות תהיה כזאת גבוהה, ובסדרות, ואחת אחרי השנייה, שלא תוכל להתעלם, ותגיד, שמע, זה לא יכול להיות, זה לא... בסדר, זה דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, זה דבר פלא. אז הנס ישרת את הטבע. זה מובן? האירוע הזה? יפה. אני רק רוצה לחזור לפסוק י' ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו לשמוע אדוני בכל איש כי אדוני נלחם לישראל וזה כמובן פסוק שכל תכליתו היא שיקום
מעמדו של יהושע כמנהיג, אחרי שהברית עם הגבעונים נכרתה, כאילו בלי ה... כן, כמו שאמרנו, חלק מהנשיאים ראו ביהושע את תלמידו הנאמן של משה רבנו, אבל באסטרטגיה וזה, הוא לא, אולי הוא לא כזה מבין. עכשיו, לטמן דה פליג, אחרי שהקדוש ברוך הוא ככה מייקר את מעמדו של יהושע, זה מיישר קו. בסדר? יפה. מיישב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגל. בואו נסיים את פרק י' וינוסו חמשת המלאכים האלה ויחבאו במערה במקדה, מקדה זה המקום האחרון שהם כבשו, ויוגד ליהושע למור, נמצאו חמשת... איפה זה מקדה? ליד הזקה. איפה זה הזקה? תל הזקה נמצא... עמק האלה. עמק האלה, כלומר, אזור לכיש. מה? כן. כן. כן, זה שם תל הזקה. זה תל גדול, יש שם את כל התיאור של הקרב של דוד וגוליאת. מאוד יפה. מה? כן, כן, זה שם, בדיוק. וישב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה, וינוסו חמשת המלאכים האלה ויחבאו במערה במקדה. ויוגד ליהושע לאמור, נמצאו חמשת המלאכים נחבאים במערה במקדה. ויאמר יהושע, גולו אבנים גדולות אל פי המערה, והפקידו עליה אנשים לשומרם. ואתם אל תעמודו, רדפו אחרי אויביכם, וזינבתם אותם, אל תיתנו לבוא אל עריהם, כי נתנם אדוני אלוהיכם בידכם. ויהי ככלות יהושע ובני ישראל, להכותם מכה גדולה מאוד עד תומם, והשרידים ששרדו מהם ויבואו אל ערי המבצר. וישובו כל העם אל המחנה אל יהושע מקדה בשלום, לא חרץ לבני ישראל לאיש את לשונו. גם כאן, אין מקום לראות את זה בתור נס, אלא יש מקום לראות את זה בתור תגובה טבעית כשאתה נחרץ. כן, כן. ואז תראו את ההמשך. ויאמר יהושע, פיתחו את פי המערה והוציאו אליי את חמשת המלאכים האלה מן המערה. ויעשו כן ויוציאו אליו את חמשת המלאכים האלה מן המערה, את מלך ירושלים, מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, מלך עגלון. ויהי כי יוציאם את המלאכים האלה אל יהושע, ויקרא יהושע על כל איש ישראל, ויאמר אל קציני אנשי המלחמה, והלכו איתו, קרבו, שימו את רגליכם על צווארי המלאכים האלה, ויקרבו וישימו את רגליהם על צוואריהם. ויאמר עליהם יהושע, אל תראו, אל תחתו, חזקו ואמצו, כי ככה יעשה אדוני לכל אויביכם, אשר אתם נלחמים אותם. ויקם יהושע אחריכם, וימיתם, ויתלם על חמישה עצים, שזה באמת מתאים לט"ו בשבט, שיעור לט"ו בשבט, אז עוד שימוש יפה לעצים בארץ ישראל, והיו תלויים על העצים עד הערב. נכון? יום הולדת לאילן. ויהי לעת בוא השמש, ציווה יהושע, ויורידו מעל העצים, וישליכו אל המערה שנחבאו שם, וישימו אבנים גדולות על פי המערה, עד עצם היום הזה. רבותיי, האירוע הזה של... לקחת את חמשת המלאכים ולשים עליהם את הרגליים של הקצינים ואחר כך לקבור אותם במערה ולשים עליה אבנים גדולות. זה אירוע, הוא היה בהתחלה, נכון? בתחילת ספר יהושע קראנו את זה. מה? איפה קראנו את זה? בבעי. ואת מלך העית עלה על העץ עד את הערב, וקבוע השם מצווה יהושע, והוריד אותי מלטו מן העץ, והשליחו את הפתח השער, והקימו עליו גל אבנים גדול היום. אז גם בעי וגם פה, אבל זהו. זה לא קורה יותר. מה התכלית של העניין הזה? אז יש פה מקום להתלבט. אני חושב שהמילת המפתח כאן, זאת הרתעה. זאת מילת המפתח. מילת המפתח היא הרתעה. בדיוק. אני מזכיר לכם שאנחנו כאן בבעיה. כי הייתה פגיעה עצומה בהרתעה. מתי? בעי. ברגע שהתברר שצבא ישראל יכול להפסיד, גם אם תגיד, לא מקרה, אבל הוא יכול להפסיד, אז זה נותן לאויבים רעיונות, תגיד, אוקיי, פשוט אנחנו צריכים להיות יותר טובים, אולי מתאחד, אולי עם... והדבר הזה מהווה שיבוש רציני מאוד לכל התוכניות של יהושע שהזכרנו אותם כמה פעמים. התוכנית המקורית היא... שהאויב לא יתאחד, שכל עיר תיכבש בפני עצמה, כמו שאנחנו נקרא אחרי זה בשירה, 31 מלאכים, 31 ערים, כל עיר תיכבש בפני עצמה, ניתן יהיה להשאיר כוח קטן של
של החזקה, ובעיקר לגרום לאויבים פשוט לעוף מפה. אתה גם לא רוצה להרוג. אם יש הרתעה, אז כולם יעופו מכאן, כמו שהיה במלחמת השחרור. חיפה, צפת, רמלה, לוד, כמה שיש בהם היום מעט ערבים, אבל רוב הערבים שהם ברחו, ברחו ללבנון, ברחו לעזה, בגלל ההרתעה, חלק בגלל דיר יסין, וחלק בגלל כל מיני סיבות אחרות, נוצרה ההרתעה. רואים שבן גוריון אמר, אחרי מלחמת ששת הימים, אמר, אוי ואבוי, הם לא ברחו. הם לא ברחו. נשארו. ואז אתה. אז הסיבה שיהושע עושה כאן את הדבר הזה, ותולה אותם על עץ וזה, היא לנסות לייצר הרתעה שתגרום לאויב פשוט לברוח. לנוס. לנוס. כמו שהגבעונים פחדו שיהושע יכה את כולם וכולי, זה המגמה הבאה. לגרום לאויב לנוס ולהפוך את הדבר הזה למלאכה. מלאכה יחסית קלה. זו ההרתעה. עכשיו, ההרתעה זה דבר חשוב מאוד מאוד. בעצם, זה הדבר המרכזי במלחמה. הניצחון, אם כן אתה רוצה לכבוש שטח ספציפי, אתה אומר, אני צריך את ההר הזה, אני צריך את המשאב הזה, לא מעניין אותי ההרתעה, אני רוצה להגיע לאיזה שדות נפט כאלה ואחרים. אבל מדינה שאין לה שאיפות טריטוריאליות. לכבוש עכשיו, נגיד, במדינת ישראל כרגע אין שאיפה טריטוריאלית לכבוש את לבנון. אנחנו לא מעניין אותנו לבנון. עד שיבוא משיח צדקנו ונכבוש את שטחי הארץ המובטח, עד כרגע אין לנו עניין לכבוש את לוביה ואת אנסריה ואת צור ואת צידון. יש לנו עניין שלבנון תהיה מורתעת, שלא יעלה להם בראש מחשבה שיכולים לתקוף אותנו. אז הרתעה אתה יוצר בכך שבמלחמה, וזה גם בהפוך על הפוך גם גורם לחיסכון בחיי אדם. כשאתה נלחם, אתה נלחם עד הסוף. בכל העוצמה וכל הכוח. וככה האויב מורתע. בסוף גם האויב, אפילו שהאויב מדבר, כל מיני דיבורים, שלא אכפת לו למות ורוצה למות, ושהיד, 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 גם האויב רוצה לחיות בסוף. אם הוא יבין שהוא דפוק את הראש שלו בקיר ברזל, קיר הברזל של ז'בוטינסקי, אז הוא, אפילו האויב היחסית פרימיטיבי, יבין שלא כדאי לו. אז לכן ההרתעה היא מרכיב מאוד חשוב, אפשר לתת לזה המון המון דוגמאות. הדוגמה הכי בולטת למלחמת ששת הימים, שיכלה הייתה ליצור הרתעה בלתי רגילה. כלפי האויב, אבל דקה אחרי המלחמה, המנהיגים התחילו לדבר גם בגאווה ויהירות, וגם שהם מעוניינים בשלום, והשטחים האלה זה רק פיקדון. כלומר, עכשיו, הערבים מפרשים את זה מיד כחולשה. זה השפה, הם לא מכירים, הם לא מבינים דבר. מי שכבש, במנטליות הערבית, אם כבשת משהו, אתה תחזיר אותו, מה פתאום? זה הכבוד שלך. זאת אומרת, זה שלי, נגמר הסיפור, אף אחד כאן לא זה. אבל הם פרשו את כל הדיבורים האלה כדיבורים של חולשה, והתחילו להתכונן, וכתוצאה מן הדבר הזה הגיע מחיר יום הכיפורים. גם הנסיגה מלבנון, החפוזה, שנת 2000, שאני לא אומר כרגע, זה נושא ארוך, האם היה צריך להישאר שם או לא צריך להישאר שם, אני לא בטוח שאתה צריך להגן על הצפון דווקא מרצועת הביטחון, יכול להיות שאפשר להגיד עליו מהגבול הבינלאומי, אבל ברור שהאופן שבו הנסיגה נעשתה, היה כסוג של בריחה. אז צריך להיות קצת מתבונן, לא יותר מדי, כדי לראות שצהל נסוג מלבנון בשנת 2000, באותה שנה עצמת, הכל אהוד ברק ראש ממשלה, מתחילה פה האינטיפאדת אל-אקצה ב-2000, כי הם רואים, הנה צהל חלש נסוג, אז בואו נתחיל לתקוף אותו, ולא הרבה זמן אחר כך, חיזבאללה חוטף שני חיילים בארדוב, ואחר כך עוד שני חיילים ב-2006 את גולדברסר ורגב, ולבנון השנייה. כלומר, בסך הכל בפרק זמן של 6 שנים, האויב פשוט לא מורתע. ואז הוא עושה מה שבא לו, וצריך להחזיר את ההרתעה. ההרתעה הוחזרה בשתי פעימות. פעימה אחת זה מבצע חומת מגן. מתי זה היה ב-2002? חומת מגן? 2003, לא זוכר. והפעימה השנייה זה בלבנון השנייה. שכמה שהייתה מלחמה, לא מי יודע מה, אבל מתברר שהיא השיגה את אפקט ההרתעה. ההרתעה זה העניין. רוב הדחיה, בדיוק. רוב הדחיה, זכור לטוב. אז הרתעה זה העניין. מאז ועד היום. מאז ועד היום. וזה מה שיהושע מנסה לעשות כאן. חומת מגן היה בתשעים סמך ב', אני חושב. 2002. כן. כן. בואו נסיים את הפרק. ויעבור יהושע וכל ישראל עמו, ממקדה לבנה וילחם עם לבנה, ויתן אדוני גם אותה ביד ישראל, ואת מלכה ויקיע לפי חרב, ואת כל נפש אשר בא, לא ישאיר בה שריד. כמובן, לא ישיר בשריד, למי שלא ברח, יכול להיות שמלא ברחו, ואז זה המטרה, שיברחו כמה שיותר, ילכו. ויעש למלכה כאשר עשה למלך יריחו. ויעבור יהושע וכל ישראל מהם לבנה לחישה, ויחן עליה גם את לחיש. בקיצור, יש כאן רשימה ארוכה, לא נקרא את הכל. מתברר שההרתעה לא לגמרי מועילה, כי כמו שאמרנו, מטרת ההרתעה הייתה ליצור הפרדה, שכל אחד יברח, ינוס על נפשו. לא, אתה קורא בפסוק למד ג',
אז עלה אורם מלך גזר לעזור את לחיש. ויקהו יהושע בעת עמוד, בלתי ישיר לו שריד, אבל הם עוזרים אחד לשני. בסדר? ואומרים לחיש לעגלון ולוחדים אותה, ואחר כך חברון ולוחדים גם אותה, ואחר כך דביר, זה כבר ממש כבר מבואות הנגב. כן, דביר, צומת דביר. אחר כך, פסוק מם, ויקהו יהושע את כל הארץ, ההר, הנגב, השפלה, השדות, כל מלכיהם לא ישיר שריד, ואת כל הנשמה יחרים כאשר ציווה אדוני אלוהי ישראל. ויקם יהושע מקדש ברנע ועד עזה, ציר 10 של היום, קדש ברנע זה אזור באר מלכה של היום וכולי, עד עזה, בעצם זה לאורך כל הציר הזה. למה דווקא הציר הזה? כי זה רמת נגב, מי שם מתחילה בקעה גדולה, בקעת קדש ברנע, אז יהושע נשאר על הציר הגבוה. את כל ארץ גושן ועד גבעון, ואת כל המלכים האלה ואת ארצם לחד יהושע פעם אחת, כי אדוני אלוהי ישראל נלחם לישראל. עכשיו, זה שבח או בעיה? זה גם וגם. זה גם שבח כי זה ניצחון אדיר. אבל זה גם בעיה. כי כשאתה כובש שטח עצום בבת אחת, ואתה לא מיישב אותו, מהר מאוד אתה תגלה שהשטח הזה מה? תפוס. מדינת ישראל שחררה את הנגב בסדרת מבצעים בלתי רגילים במלחמת השחרור. מבצע יואב, מבצע עובדה, גדול מכולם. נכון? הגיעו עד אילת. מדינת ישראל שחררה את הנגב, כל הכבוד. האם מדינת ישראל ישבה את הנגב? מקו באר שבע דרומה, באר שבע דימונה דרומה, יש לנו באר שבע דימונה ירוחם, המשולש הזה, ומה? מה? ערד נמצאת טיפה יותר מזרחה. מקו באר שבע ירוחם, דימונה, המשולש הזה, איזה יישובים קמו, אתם מכירים שקמו בנגב? כלום. מרחבה, קם, זה יישוב כזה קטן ליד ירוחם, באר מלכה, קצת ככה יישובי פתחת ניצנה, נוסע, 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 אין, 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 אין. ואז אם אין, בקום המדינה היו בנגב 20,000 בדואים, היום יש 300,000, חוצה שמכפילה את עצמה כל 10 שנים. בסדר? זה הנתונים עכשיו, זה אנשים. אתה לא שם, אז מי ששם הוא יהיה שם. בסדר? וזה נהיה בעיה בסדר גודל לאומי הדבר הזה. אם במבצע שומר חומות, בסיס נבטים, שהוא בסיס חיל אוויר מבצעי לכל דבר, ואין שם טייסות בחירות ביותר, בלי לפרט. לא יכול לצאת מהבסיס. כי כל העמודי חשמל על הכביש, וזורקים אבנים על הכביש. אנחנו בבעיה חמורה של משילות בנגב. הרבה לפני. אז הפעם אחת הזה, מצד אחד, וואו, אדיר, מצד שני, בעיה. והבעיה באה לידי ביטוי בפסוק הבא. את כל המלכים האלה ואת ארצם, לחד יהושע פעם אחת, כי אדוני אלוהי ישראל נלחם לישראל, וישוב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה. כלומר, כבשנו את הכל, זה לקח כמובן כמה חודשים האירוע הזה שאנחנו קוראים פה, זה לא קרה ביום אחד, זה לא ביום אחד, זה לקח חודשים הכיבוש הזה. מה קורה בסוף הכיבוש? אי אפשר להחזיק כל כך הרבה שטח. זה עצום. כולם חוזרים לגלגל. השטח מתפנה, ואנחנו נראה בעזרת השם בשיעורים הבאים איך מקומות שמופיעים ברשימות בספר יהושע, רשימות שנכבשו על ידי יהושע, אותם מקומות בדיוק מופיעים ברשימות שהקדוש ברוך אומר ליהושע, עוד נשאר הרבה לכבוש את הארץ. הארץ נשארה עוד הרבה לרשתה. אתה קורא מקומות שאתה רגע, אבל לפני רגע קראתי שהמקום הזה נכבש. הוא נכבש צבאית, אבל לא נכבש אזרחית. במקום בו תעבור המחרשה, שם יעבור הגבול. נכון, לכן צריך ללמוד תנ"ך, נבואות שהוצרכו לדורות. רבותיי, אתם יודעים, הרב צוקר, זכר צדיק לברכה, סיפר לנו פעם שכשבאו להקים את קשת, היישוב קשת, קונטרה שלנו תמיד, אז בהתחלה קשת הייתה בקונטרה, אחרי זה הזיזו את המקום, אז בא אליהם רפול. רפול היה אז אלוף פיקוד צפון. איכשהו סיים להיות מפקד האוגדה, אוגדה 36 ביום כיפור, הוא קיבל מינוי להיות לפניו היה מוט אגור, היה לו פיקוד צפון, והוא היה מיד אחריו. ואז הוא בא לאנשי קשת, אמר להם, אתם מפריעים לי פה. כאילו, תקעתם את היישוב בדיוק במקומות שאני בונה את הצירים שלי לטנקים ולרמפות וכל זה. אז הרב צוקרמן אמר לו, זכר צדיק לברכה, זה הפוך. זה הפוך. אנחנו כאן המטרה ואתה האמצעי. רמת הגולן היא לא שטח אימונים. רמת הגולן, כדי שתהיה בידינו, צריך להיות שטח אזרחי שיש בו יישובים, והצבא צריך להגן על היישובים, ולא להפך. אז לכן, אתה מפריע לנו, זוז. התבקרו, כאילו.
סוף מצאו איזה מקום שכולם היו מרוצים. קשת יושבת ליד, ממש ליד ציר מרכזי, ליד ציר הנפט, וליד הציר שעולה לצפוני, ל-98, כביש 98. אז זה העניין. זה, הפסוק הזה, הוא פסוק שחוזר, כמו פזמון חוזר, וישוב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה, מבטא את כל הבעיה שתמשיך ללוות אותנו לאורך כל ספר יהושע, ולאורך תחילתו של ספר שופטים, מאז ועד היום. ובואו נסיים בסיפור אחד אחרון, לכבוד ט"ו בשבט. נזכיר פה אדם צדיק, יוסי שוקר, שהוא הראשון שהתעורר לכך שאנחנו מקימים יישובים ביהודה ושומרון, בעיקר בשומרון, מקימים יישוב על איזה גבעה, על איזה הר, בתים נחמדים. תפסת כמה דונם תפסת שקמת יישוב? לא יודע כמה. 50 דונם, זה לא מספיק, אתה צריך לתפוס את כל הזה. והוא אמר, למה לא נלמד מהערבים? מה הערבי אחד יש לו איזה בקטה ומסביב מלא זיתים מכל הכיוונים, והוא תופס. והוא הראשון שהתחיל בעצם לנטוע עצי זית בבקעת שילה, בעמק שילה. אלפי עצי זית, עוקרים לו, הוא נוטע, עוקרים לו, נוטע, והוא הקים בעצם את משק אחיה, את בית הבת של משק אחיה. יוסי שוקר נפצע קשה מאוד בבית הבת שלו, הוא נתפס לתוך מכונה ונפצע קשה, היה משותק עד שהוא נפטר, אבל המפעל שלו ממשיך אחריו, והרעיון הזה שיכולה קבוצה קטנה של אנשים, לא גדולה, להקים, לתפוס שטח עצום בחקלאות, אתה לא חייב לגור, אתה יכול לאבד אותו, בזיתים, בקרמים, וככה לתפוס, או במראה, וככה לתפוס עוד ועוד שטח, ובעצם בכך לקיים את מצוות יישוב הארץ בצורה המהודרת ביותר, כמו שבהתאמר, כל הגבעות עד הבקעה וכן על הדרך. חזקו ואימצו רבותיי.